טוב, אז היום אנחנו צוללים לסיפור אישי באמת חזק. זה סוג של ניטוש דמות שיוצא מתוך טקסט פואטי, וחושף לב שמור מאוד. זה סיפור על סתירות, על כאב, אבל גם על המון כוח. יאללה, בואו נתחיל. כל הסיפור הזה מתחיל ממספר 1, 38. המספר הזה הוא כאילו העוגן של כל מה שקורה פה. הנקודה שממנה אנחנו בכלל מתחילים להבין במי מדובר. ומיד, בום, אנחנו פוגשים את הסתירה הכי גדולה שלה. מצד אחד, היא מתוארת כילדה, אבל מצד שני, אימא לשלושה. איך זה בכלל עובד ביחד, באותו בן אדם? זה בעצם המתח שמניע את כל הסיפור. אוקיי, אז בואו נתחיל מהמעטפת החיצונית, מהדמות שהיא מציגה לעולם. מי זאת בכלל הילדה בת 38 הזאת שכולם מכירים? היא מתוארת בתור ילדה של מסיבות, כזאת שכולה לב. יש לה כוח משיכה כמעט מגנטי, שגורם למאות של אנשים להיסחף אחריה, ממש כמו אש לאש. תשמעו את התיאור העוצמתי הזה. עיניה יוגדות ופיה כמו דרקון נושף אש. היא פשוט לא נחה לרגע, תמיד עם חיוך, תמיד צוחקת. יש בה איזו אנרגיה כזאת, בלתי נגמרת. אנרגיה שגורמת לכל מי שסביבה לרצות, לכבוש אותה. ולמרות שהיא בת 38, זה כאילו שהזמן פשוט דילג עליה. היופי שלה, ככה כתוב, רק הולך ומשתבח עם השנים. היא דמות שוואו, פשוט אי אפשר שלא להתפעל ממנה. אבל רגע, מאחורי כל החזות הזוהרת הזאת, המספר עוצר הכל ושואל את השאלה האמיתית, זאת שמכניסה אותנו פנימה. מי לעזאזל את ליבה שרף? וכאן הסיפור לוקח תפנית. אנחנו צוללים לעבר שלה כדי להבין מאיפה הגיע כל הכאב הזה. מה הסיפור מאחורי החומות שהיא בנתה? ומה שאנחנו מגלים זה סיפור כמעט קלאסי, ולכן הוא כל כך כואב. היא מגלה שהגבר שאיתה בוגד בה. וברגע אחד כל העולם שלה, כל התא המשפחתי, פשוט מתרסק, היא נשארת לבד. אחרי ימים ולילות של בכי שלא נגמר, היא פשוט מקבלת החלטה. היא נשבעת לעצמה שבועה, חקוקה בסלע. בילי, שום גבר לא יפגע. בגברים יותר אני לא מאמינה. וזאת נקודת המפנה שלה. והשבועה הזאת היא מה שהופך אותה ללוויה. אימא לשלושה שמתוך הכרח, לא מבחירה, בנתה חומות פצורות סביב הלב. היא לא ויתרה על עצמה, ממש לא, אבל היא גם החליטה שאף אחד יותר לא נכנס פנימה. ואז הסיפור מסתבך. מגיע קונפליקט חדש בדמות מחזר ממש עקשן, שמנסה לפרק את כל ההגנות שהיא בנתה כל כך בזהירות. והדינמיקה ביניהם, וואו, היא כל כך טעונה, היא דוחפת אותו, מתחננת, צועקת לו בדמעות, לך כבר. אבל הוא פשוט לא הולך לשום מקום. הוא עונה לה בנחישות, אני נשאר, לא אכפת לי מההשלכות. הוא פשוט לא מוותר, הוא מתעקש. שותק כשהיא צורכת עליו, מחבק אותה כשהיא מתפרקת, נלחם ברגשות ובתשוקה של עצמו. אבל היא בשלה. נאמנה עד הסוף להחלטה ההיא מהעבר. וכאן אנחנו מגיעים לפיק, לשיא של הסיפור, לרגע הזה שבו השבועה מהעבר מתגלה כהרבה יותר חזקה מכל קשר שיכול להיות בהווה. ולמרות כל הקרב הרגשי הזה שמתחולל בתוכה, ההבטחה שלה לעצמה היא פשוט בלתי שבירה. היא לא מסוגלת לתת לו להיכנס, זה גדול ממנה. ואז גם המחזר מגיע לתובנה. תובנה עמוקה מאוד שמגיעה מציטוט של משורר. לב שבוכה אסור לתקן. הוא קולט שהתפקיד שלו זה לא לתקן אותה. וזאת נקודת המפנה שלו. הוא מבין שלעולם, אבל לעולם הוא לא יקבל את הלב שלה, כי היא נשבעה והיא מקיימת הבטחות. ולכן בכאב גדול הוא משחרר. הוא נותן לה ללכת. טוב, אז החלק האחרון של הסיפור הוא בעצם המסקנות של המספר עצמו. מה הוא למד מכל המפגש המטלטל הזה? אתם יודעים, כשאנשים מסביב שאלו אותו, תגיד, מה אתה רואה בה בכלל? הם הרי ראו רק את החומות, את התחייה. אבל הוא ראה משהו אחר לגמרי. והתשובה שלו, היא פשוט חושפת כמה עמוק הוא הבין אותה. הוא חייך ואמר, את כל העולם, ואת ליבה השבור. הוא ראה את התמונה המלאה, כולל הכאב שהפך אותה למישהי. וזה מוביל אותנו לשיעור הכי גדול שהוא למד ממנה. שיעור שהוא פשוט, אבל כל כך חזק. לחיות את היום ולשחרר את העבר. הוא הבין שגם אם היא כלואה בעבר שלה, הוא יכול ללמוד מזה איך לשחרר את העבר שלו. והסיפור הזה נסגר בסוף עם הקדשה אישית וחמה של הכותב. הוא כותב, מוקדש לחברה יקרה, ילדה של מסיבות, תודה לך שהיית עוד פרק מחיי. וזאת סגירת מעגל יפהפייה שמשאירה אותנו עם מחשבה אחת אחרונה. האם חומה שאנחנו בונים כדי להגן על הלב שלנו, לא הופכת עם הזמן להיות הכלא שלו?